יקרים מאלעד ומהערבה. אני כל כך גאה לעמוד היום על הבמה ולראות את כולכם מולי. אני נרגש כל כך, ואתם לא יודעים עד כמה. אני מרגיש שהפעם הראשונה, אחרי הרבה שנים של דיבורים בתוך בתים, אנחנו מוציאים את הכביסה המלוכלכת החוצה. נותנים לה להתגלגל ברחובות, ומאלצים את הממשלה להתמודד איתה. הגיע הזמן שסוף סוף נצעק את הכאב שלנו. הגיע הזמן שנקבל את מה שמגיע לנו. הגיע הזמן! צדק חברתי! הגיע הזמן שיבינו שגם אם אנחנו הנקודה המרוחקת ביותר על המפה, עדיין יש לנו קול. חברים, עתידה הכלכלי של אילת בסכנה. עד עכשיו דיברנו בסיסמאות והרכנו ראש. לא עוד. אילת והערבה הם לא ילדים חורגים למדינה. אילת רוצה צדק חברתי! אילת רוצה צדק חברתי!